כלבלב מקיבוץ מגידו. יש לו הכל. מרק בעצם זה טוב ויפה, אבל בעצם נמאס לו לשבת כך לבדו. נכון. קרא את החבל, נבח הרב, קפץ חיש מהר ונסע רגליו. הוא רץ בדרך, הוא רץ בשדות, את מי הוא יפגוש? מעניין מאוד. יצור ירקרק, משונה, מי יודע. מה שם היצור? כדומני, צפרדיה. שלום, אומר בלוטו. מה עם התשובה? עונה הצפרדיה לבלוטו, קבקבה. אמרה לו קבקבה, וקפצה לבריחה. בלוטו שלנו שרוי במבוכה. מתוך הבריחה מביטות בו עיניים של כלב. מה יש שם? מתחת למים? אבוי, מרה טוב, באמת, זו מקלחת. הוא בא אליו דג ואומר לו ככה, כלבים במים? לא זה ולא טוב, צא ידידי היקר לחוף. ובלוטו יצא אל החוף, הוא שמח, היום יפה, הנרקיס פורח, יושב על הפרח, יצור נהדר. ונדמה לי כשם היצור, פרפר. שלום. איך פרש היצור כנפיים? אחד או שתיים או בשמיים? מביט בו הכלב ונדהם ועצוב. מדוע אני לא אוכל לעוף? טוב טוב, אם לא עפתי, אקפוץ וארוץ. אך מי זה שם בא? חבר קיבוץ קורא דיו דיו, והסוס דוהר ונראה מי יגיע יותר מהר. חזר למשק, נכנס לרפת, שלום לך פרה, את עושה קצפת? טיפש קטן פרה עונה, אני מייצרת חלב לגבינה. אז גדי נכנס אל הרפת, הביטו, פלוטו שלי, היה איתה. פלוטו חביב, שלום וברכה, חזרת הביתה, איזה שמחה. הנה כבר ערב, עלה השיער. ובלוטו וגדי רצים לדהר. נרוץ מהר, מי יגיע ראשון? בזמן לאכול ולשכב לישון. נכון, יפה מאוד. זהו, נגמר הסיפור. סבתא אסתר ווילי. מקסים. שלום מאיה, אני רעות, אני בדודה שלך, ואני אספר לך את הבית של יעל. יום אחד נכנסה יעל לסל הגדול של אמא. יעל אמרה, הסל הזה יהיה הבית שלי. הבית יפה, גגו עגול, הבית צבעוני, ירוק, אפור, כחול. הבית נחמד, החוצר, אין בו מקום לשום דבר. איך תשב יעל? איך תקום? איך? יעל ניסתה והסל התהפך, נפל הגג והתגלגל. ראשו עם רגל התבלבל, הכל סביב הסתחרר. צריך לחפש בית אחר. יום אחד זכלה יעל מתחת השולחן הגדול, הסתכלה למעלה מעל ראשה גג, הסתכלה לצדדים, מפה גדולה סגרה סביב. שמחה יעל, איזה בית יפה, איזה בית נעים, חושך בפנים וחמים, הבית הזה לא יתהפך, יהיה רק שלי, אגור בו ואשחק. אמא לא ידעה שליעל יש בית מתחת לשולחן, אמא קיפלה את המפה, אחת ושתיים, אין בית, נשאר שולחן עם ארבע רגליים. יעל רצתה בית, בית שיהיה רק שלה. יעל יצאה לחצר, הלכה לחפש בית אחר. תהילה על השביל, תהילה בגינה, הסתכלה סביב, בדקה כל פינה. ולפתע, מה היא ראתה? על הדשא בין שני שיחים, בצל עמד ארגז. הארגז היה גדול. יעל שמחה, הארגז הזה כמו בית קטן, הארגז הזה יהיה הבית שלי. יעל דפקה על הארגז, טוק טוק טוק, מי פה גר? סוס, כלב, חתול, עכבר? אין קול ואין עונה. עוד הפעם דפקה על הארגז. טוק טוק טוק, מי פה גר? שקט בארגז, שקט, דממה. יעל הרימה את המכסה והציצה לתוך הארגז. הארגז היה ריק. יעל נכנסה לתוך הארגז, סגרה את המכסה מעליה, וישבה בבית הקטן שלה. היה שקט בפנים, היה שקט בחוץ. יעל ישבה והקשיבה לשקט. ציפור צייצה על ענף. ציפור השיקה כנף אל כנף, מלמל אי שם תינוק, ניגון של רדיו נשמע מרחוק, ושוב שקט. ופתאום, מה זה נוסע ורועש? מה משקשק גונח וגועש?
רעש געש, מה זה מטרטר? מה זה חורק? חורק ועוצר. יעל הרימה קצת את המכסה של הארגז והציצה דרך הסדק. מה היא ראתה? עגלה רתומה לטרקטור, על העגלה הרבה ארגזים, גדולים דומים לארגז, שלה, לבית שלה. יעל סגרה מהר את המכסה וישבה בשקט. ואז שני בחורים קפצו מהטרקטור, הרימו את הארגז והמיסו אותה על העגלה. יעל ישבה בתוך הארגז, הארגז היה על העגלה, בין הרבה ארגזים. הטרקטור נוסע, הטרקטור רועש, משקשק, גונח וגועש. יעל צעקה, חכה, חכה, לאן אתה נוסע? לאן אתה לוקח אותי? לאן אתה לוקח את הבית שלי? הבחורים לא שמעו את קולה של יעל. הבחורים נסעו עד סוף הסדרה, עד מחסן הארגזים. רעש גש וטרטור, בלם חרה קפץ בחור. הורידו מהעגלה את כל הארגזים, הורידו גם את הארגז של יעל. הארגז היה על האדמה, הארגז היה בין הרבה ארגזים, ובתוך הארגז ישבה יעל. הטרקטור נסע, היה שקט בפנים, היה שקט בחוץ, ללא מנגינה וללא ציוץ. ואז נשמע קול קורא, יעל, יעל, יעל. יעל פתחה את מכסה הארגז, יעל ידע שאמא קוראת לה, שאמא מחפשת אותה. יעל צעקה, אמא, אני פה, העלו אותי על העגלה, הורידו אותי מהעגלה. הייתי למעלה, עכשיו אני למטה, ואני בתוך הארגז, בתוך הבית שלי. אמא לא הבינה דבר. למעלה, למטה, בתוך ארגז, מה את מקשקשת, יעל? אמא, זה באמת, אמרה יעל, מצאתי לי בית על הדשא בין שני שיחים, בצל. הארגז הזה יהיה הבית שלי, רק שלי. טוב, אמא? שוב הגיע הטרקטור עמוס ארגזים, ואיתו הגיעו גם שני בחורים. יעל ביקשה, תנו לי את הארגז הזה, בבקשה. הארגז יהיה לי בית עם גג, בואו לבקרני בשבת ובחג. יעל קיבלה את הארגז במתנה, העבירו את הארגז מהמחסן אל הדשא. הארגז היה על הדשא, בין שני שיחים, בצל. ליעל היה בית. באו אורחים ותפקו, טוק טוק טוק, מי פה גר? יעל צחקה, סוס בעורבה, כלב במלונה, עכבר? בחור מסתתר, חתול על גגות מטייל. זה הבית שלי, הבית של יעל. נגמר. מיילה, זו דומיניק, דודה שלך. אני אספר לך את הסיפור עכשיו על איפה גברת זרת. מקווה שתזכרי. אוהבת אותך מאוד. והנה אני מספרת לך עכשיו את הסיפור. אדון אגודל התגעגע מאוד לגברת זרת. הוא פגש את גברת אצבע, גברת עם קוקו. שלום גברת אצבע. אולי את יודעת איפה גברת זרת? חיפשה גברת זרת למעלה, חיפשה למטה, ואמרה, לא, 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 אני לא יודעת. אמר לה שלום, והלך. פתאום ראה את גברת אמה, גברת מטולטלת. שלום גברת אמה, שלום אדון אגודל. אולי את יודעת איפה גברת זרת? חיפשה גברת אמה למעלה, חיפשה למטה, ואמרה, לא, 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 אני לא יודעת. אמר לה שלום, והלך. אדון אגודל כבר היה עצוב. איפה גברת זרת? פתאום הציצה גברת קמיצה. גברת מגונדרת. שלום גברת קמיצה. שלום אדון אגודל. אולי את יודעת איפה גברת זרת? חיפשה גברת קמיצה למעלה. חיפשה למטה, ואמרה, לא, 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 אני לא יודעת. אמר לה מר אגודל שלום עצוב, והלך. מר אגודל בכה מאוד, אבל אני רוצה את גברת זרת, אמר. הביט למעלה, הביט למטה, הביט ימינה, הביט שמאלה. פתאום ראה מרחוק גברת קטנה. שלום גברת קטנה, שלום מר אגודל. אולי את יודעת איפה גברת זרת לחש? הסתגלה הגברת הקטנה למעלה. הסתכלה הגברת הקטנה למטה, ופתאום צחקה וקראה. התבלבלתי, פשוט שכחתי. אני גברת מבוזרת, הלא אני גברת זרת. מר אגודל שמח מאוד, וחייך חיוך גדול. הוא נתן לה נשיקה בצד ימין, והיא נתנה לו נשיקה בצד שמאל. אז גברת אצבע, גברת אמה, גברת קמיצה, גברת זרת, ואדון אגודל, כולם יצאו לטייל בגינה. ביי, שתהיה לך טיסה נעימה. היי מיילה, זה רובן מדבר, אח של אבא,
דוד שלך, ואני אקרא לך סיפור שנקרא, לאיבוד הלך לי זבוב. זבוב עמד לי על האף, התעטשתי והוא אף. אך זה לא עזר, כי הזבוב עשה סיבוב ואליי חזר. זבוב עמד לי על היד, ומחתי כף מיד. אך זה לא עזר, כי הזבוב עשה סיבוב ואליי חזר. זבוב עמד לי על הברך, וקפצתי כל הדרך. אך זה לא עזר, כי הזבוב עשה סיבוב ואליי חזר. לאיבוד הלך לי זבוב, ונשארתי קצת עזוב. אך זה לא עזר, כי הזבוב עשה סיבוב ולא חזר. ביי מתוקה. שלום מאיה, אני בן דודך גל, ואני אקריא לך סיפור שנקרא יעל עומדת לשחות. יעל ואימה אכלו ארוחת בוקר. את זוכרת מה קבענו לעשות היום אחר הצהריים? שאלה אימה. יעל עיננה בראשה. נלך לבריכת השחייה לשיעור השחייה הראשון שלך. יעל התרגשה מאוד, אבל גם פחדה קצת. היא לא הייתה בטוחה שהמים ימצאו חן בעיניה. אחר הצהריים הם הלכו לבריכת השחייה ופגשו במר אמנון. מר אמנון הוא מורה השחייה. יעל פשטה את בגדיה ולבשה בגד ים. יצאה ואמרה שלום לילדות ולילדים שהמתינו על שפת הבריכה. מר אמנון אמר להם להיכנס למים. המים הגיעו רק עד מותניה של יעל. מר אמנון אמר לכולם לאחוז במעקה הבריכה ולבעוד ברגליהם אחורה בתוך המים. טוב מאוד, יעל, הוא אמר. אחר כך נתן לכל ילד ולכל ילדה זוג מצופים. הילדים הניחו את המצופים מתחת לזרועותיהם ובעטו ברגליהם במים. בתחילה היה על הבנות לשחות מקצה אחד של הבריכה לקצה השני, אחריהם הגיע תורם של הבנים. מר אמנון הדגים שחיית כלב. אצבעות הידיים צמודות, אמר להם, הילדים תרגלו שחיית כלב בהליכה בתוך המים. יעל לא פחדה כלל, המים היו חמימים ונעימים. ואז נכנס מר אמנון למים כדי לעזור לילדים בשחייה. הוא הניח את ידו מתחת לבטנם כדי שיצופו ולא ישקעו. יעל פחדה תחילה, היא חששה שמא תבלע כמות גדולה של מים. אולם מר אמנון דאג שתשחה בבטחה עד קצה הבריכה. עכשיו שחו כל הילדים בחזרה, הפעם על גבם. כל הכבוד, אמר, הייתם נהדרים. לפני לכתם הביתה הרשה להם מר אמנון לשחק קצת. הוא נתן להם טבעות וכדורי פינג פונג לזריקה זה אל זה, וזה היה משעשע מאוד. לבסוף אמר להם לקפוץ בתוך המים, מעלה ומטה, ומדי פעם להכניס את הראש אל מתחת לפני המים. יעל הלכה לשיעורי השחייה פעמיים בשבוע, היא למדה לשחות שחיית חזה כמו צפרדי הקטנה. ויום אחד, כשבאה אמא לקחתה מן השיעור, שחתה לעיניה לאורך כל הבריכה. אמא הייתה גאה מאוד ביעל. הסוף. אפשר להגיד עכשיו שאני, זה אני אילן? שלום מאיה. אני סבא אילן, מרמת השרון בישראל. את בטח זוכרת אותי, כי תמיד הייתי מדקדק אותך, והיית בוכה כמו קופיף קטן, היית אומרת, אי מלא, הוא מדקדק אותי. אני אקריא לך עכשיו סיפור יפה, לקוף יש בעיה. מכירה את הספר הזה? הנה, בואי נתחיל לספר את הסיפור. לקוף יש בעיה. איבדתי את אמא, בוכה הקופיף, עומדת עסיקית ומסתכלת עליו. למה הוא בוכה? והוא בוכה, והנמלים הולכות בשורה, וכל החיות ביער לא יודעות מה קרה. אפילו הנחש מלמעלה על העץ ישב לו והסתכל, התבונן. אל תבכה קופיף, אמר פרפר נחמד, נמצא לך את אמא תכף ומיד. בוא נחשוב ביחד, תגיד לי מה גודלה. גדולה יותר ממני, איזה שאלה.
גדולה יותר ממך? אז ראיתי את אמך. בוא בוא כופיף, תראה בעצמך. אמר הפרפר, לא לא לא, זה פילה. אמא, לא מנער כזה אפור מתגלגל, אלא ניבים ולא חדק מסתלסל, ובטח לא ברכיים עם קמטים וחריצים, והזנף, תראה, מתפתל סביב העצים. מתפתלת סביב עצים, אז היא קרובה מאוד. בוא בוא כופיף, בוא מהר לראות. לא, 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 זה נחש. אמא לא דומה לו, היא נראית בכלל אחרת, בכלל לא ארוכה כל כך, בכלל לא מנומרת, היא רצה וקופצת ומהירה כפליים, וחוץ מזה, לאמא יש הרבה יותר רגליים. הרבה יותר רגליים? מה אתה אומר? אני יודע איפה היא, בוא כופיף מהר. לא, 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 זה הכביש. אמא לא שחורה, לא שעירה, לא ננסית. היא לא טובה קורים ובטח לא ארסית. היא תעדיף לבלוע פירות ולא זבובים. והיא גרה על העץ שם, בין הענפים. היא גרה על העץ, כופיף? נו, מה איתך? אמא מסתתרת שם ממש מעל ראשך. לא, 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 זה טוקי. לאמא אין כנפיים, לאמא אין מקור. היא לא צבועה בשלל צבעים, לא עפה לה סחור וסחור. אמא לא צווחת ומפטפטת ומקרקרת, אך אמא היא ככה, קופצת מנטרת. אה, סוף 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 תפסתי. קופצת מנטרת, אם ככה, הנה אמא, היא ולא אחרת. לא, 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 זאת צפרדיה. אוף, פר, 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 אתה עושה ממני צחוק. לאמא אין קווה, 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 כזה ולא פרצוף ירוק. אמא לא חיה ביצה דביקה מטפטפת. לאמא יש ברווה חומה, רכה ומלטפת. הצעה לפרפר, פרווה חומה, רכה, עכשיו נמצא את אמא תוך חצי דקה. לא, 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 זה הטלף. אוי, פרפר נחמד, מתי תתחיל לקלוט? היא לא ישנה ביום וערה כל הלילות. הרי לאמא אין כנפיים, היא נראית ממש שונה. וחוץ מזה, פרפר, היא לא כזאת קטנה. היא לא כזאת קטנה, פרפר לו הפרפר, אז אמא ברגע זה טובלת בנער. בנער? לא, לא, זה שוב פעילה. אוי, פרפר, פרפר מצחיק ומבולבל. כל היצורים האלה אינם דומים לי בכלל. אז למה לא אמרת שאמך דומה לך? למה? כי חשבתי שתדע בעצמך. איך אוכל לדעת קוף? תגיד לי איך. איך אוכל? אף ילד מילדיי אינה דומה לי כלל, אז היא נראית כמוך, אם כך קופי, קוף, אתה קרוב אל אמא, ממש ממש קרוב. לא, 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 זה אבא. בוא אליי קופיף, בוא בוא בוא, קדימה, אקח אותך הביתה מהר מהר אל אמא. וכך הוא בא כופיף קטן אל אמא שחיכתה. אבא ישב נורא שמח, והפרפר הסתכל מלמעלה. וזה הסיפור למאיה, שנמצאת רחוק רחוק, היכן שהפרפרים עפים בין העצים, בהרי טאו הגדולים, ושם תראי פרפרים גדולים גדולים, ותגידי לאמא שתיקח אותך בפברואר לסנטה קרוז, שם יש פרפרים גדולים שיושבים על העצים, קוראים להם מונארק. אז שלום, שלום מישראל, ביי ביי. היי, אני מייק, אני הולך להקריא לך את הסיפור סיר הסירים של אלונה פרנקל. שלום, אני אמא של ציונה, ואני רוצה לספר לכם על ציונה ועל הסיר החדש שלך. זוהי ציונה, ציונה ילדה קטנה. לציונה, כמו לך, יש גוף, ולגוף יש הרבה איברים, יפים ושימושיים. ראש לחשוב, עיניים לראות, אוזניים לשמוע,
פה לדבר ולאכול, ידיים לשחק, פיפי לעשות פיפי ורגליים ללכת. ישבן לשבת ובו חור קטן לעשות קקי. מאז שציונה נולדה היא עשתה פיפי וקקי בחיתולים. ואני, אמא שלה מחליפה לה, היא עשתה את זה בגיל יומיים, היא עשתה את זה בגיל חודשיים, וממשיכה לעשות את זה גם עכשיו. חיתול נקי, צד שני חיתול עם פיפי וקקי. ואני, אמא שלה מחליפה לה, חיתול עם פיפי וקקי, חיתול נקי. עד שפעם אחת באה סבתא של ציונה והביאה לה חבילה גדולה. ציונה פתחה את החבילה ומצאה בה כלי משונה מאוד. אולי זה קערת חלב לחתול? לא, זה לא קערת חלב לחתול. מה זה? אולי זה כובע? לא, זה לא כובע. אולי זה עציץ לפרחים? לא, זה לא עציץ לפרחים. אולי זו אמבטיה לציפורים? לא, מה פתאום? זאת לא אמבטיה לציפורים. זהו סיר שאפשר לשבת עליו ולעשות פה את הפיפי ואת הקקי במקום בתוך החיתולים. איזה יופי! ציונה שמחה מאוד. ציונה התיישבה על הסיר החדש, ישבה וישבה וישבה וישבה, ולא יצא לה שום דבר, לא קקי ולא פיפי. אחר כך היא עשתה גם פיפי וקקי, אבל לא בדיוק בתוך הסיר. אחר כך היא עשתה פיפי וקקי כמו תמיד בחיתולים, ואני, אמא שלה, החלפתי לה. עד שפעם אחת, כאשר ציונה הרגישה שהקקי יוצא לה, היא רצה לסיר שלה והתיישבה עליו. והיא ישבה וישבה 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 וישבה. וכאשר קמה והסתכלה לתוך הסיר, היא ראתה את כל הקקי שלה ואת כל הפיפי שלה בתוך הסיר ממש. ציונה הייתה מאוד מאוד שמחה ורגיעה ובאה להראות לי את הסיר המלא. גם אני, אמא של ציונה, שמחתי מאוד והייתי גאה בציונה. אחר כך הלכנו שתינו, אני, אמא של ציונה וציונה, לבית השימוש, ושפכנו לתוכו את הפיפי ואת הקקי בתוך הסיר החדש של ציונה, ונטלנו ידיים. שלום קיקי קקי, שלום פיפי, אמרה ציונה. להתראות בים, אמרתי אני, אמא של ציונה, והורדתי את המים. מאז ציונה חושבת שנוח מאוד לעשות פיפי וקקי בסיר, והיא משתמשת בו הרבה. שלום מאיה, אני הולך לקרוא לך את שבתאי המסכן, ואני רמי, דוד רמי. שבתאי המסכן. בבוקר כולנו יוצאים מהבית ורק שבתאי נשאר. מסכן שבתאי, מה עושה כל היום לבד בבית? הוא בטח נורא מתגעגע. אולי הוא ישן כל היום? השכנים שמעו אותו מיילל. אולי הוא עצוב? אולי הוא רעב? הוא לא נראה רעב. או סתם משועמם. תמיד כשאנחנו חוזרים הוא עומד בחלון ומחכה. מסכן שבתאי, כל היום חיכית לבד בבית? מזל שאחר הצהריים פוגשים חברים. זה הסוף של הסיפור. ביי ביי. שלום, אני סבתא נורית. אני הולכת להקריא למה היה סיפור. קוראים לו הגמד של הפינה. ירדן אוהבת לישון קרוב לקיר. היא דוחפת ממש את הראש לקיר. אומרת אמא לאבא ומנסה להרחיק את המיטה מהקיר. אבל ירדן בוכה ואינה נרגעת עד שאמא מחזירה את המיטה למקום. מה יש בקיר שאת כל כך אוהבת אותו? מחייך אבא ומלטף את ירדן. ירדן מחייכת חיוך סודי, מתהפכת על הבטן, מפנה את הראש לקיר, דוחפת אותו לפינה שבה מתחברים שני קירות, ורק אז נרדמת.
חדר הילדים משותף לירדן ולאחותה הגדולה ענת. ענת צוחקת ואומרת, מזל שירדן צמודה אל הקיר רק בלילה ולא סוחבת אותו איתה כל היום. חברות של ענת צוחקות, וירדן יושבת על מיטתה ומחבקת חזק את הדובי. כך היא עושה בכל פעם שהיא מרגישה לא בנוח. כשאימא הייתה שוב בהיריון, התחילו ההורים לחפש דירה גדולה יותר. יהיה צפוף לשלושה ילדים בחדר אחד, אמרה אימא. יהיה לי חדר משלי, שמחה ענת. ואת, הצביעה על ירדן, תשני כבר בחדר אחד עם התינוקת החדשה. ירדן לא שמחה ולא התעצבה. המעבר לדירה חדשה נראה רחוק. אבל אבא ואמא חיפשו ומצאו דירה מתאימה. ויום אחד הודיעו לבנות. צריך להתחיל לארוז. בעוד שבוע עוברים דירה. במשך כל השבוע היו כולם עסוקים באריזת חפצים. הבנות הכניסו לארגזים את הצעצועים והספרים שבחדר שלהם. אמא הכניסה לארגזים את כלי המיטה, הבגדים והתמונות, ואבא הכניס את כלי העבודה שלו ואת הטלוויזיה. כשגמרו לארוז, עמדה על יד הקיר שורה של קופסאות וארגזים בכל מיני גדלים. כל בני המשפחה היו עייפים מאוד, הם שכבו לישון במיטותיהם בפעם האחרונה בדירה הזאת. למחרת בבוקר באה המסעית. אבא והפועלים העלו את כל הרהיטים, הקופסאות והארגזים למסעית, עד שלא נשאר במקום פנוי לשום חפץ נוסף. הנהג התיישב ליד ההגה, והמסעית יצאה לדרך. הם ידעו מי קנה את הדירה שלהם. זו הייתה חברה ממקום העבודה של אמא. יש לה רק ילדה אחת, בגיל של ירדן. שלום ולא להתראות, נפנפה ענת לבניין המתרחק. ירדן חיבקה את הדוב שלה, הרגישה הרגשה מוזרה בבטן. אחרי נסיעה קצרה, הגיעו אל הבית החדש. הוא היה גדול יותר מהדירה הקודמת ומלא אור. הפועלים פרקו את המסעית, הם עבדו במרץ. ובערב הייתה הדירה החדשה מלאה ארגזים וקופסאות סגורים. ירדן הסתובבה בבית והסתכלה סביב סביב. את המיטה שלה שמו בדיוק בפינה. על ידה הניחו את ארון הספרים וארון הצעצועים. החדר נראה לה גדול. את המיטה של ענת והספרייה שלה שמו בחדר השני. ירדן הרגישה הרגשה מוזרה בבטן. היא לא התרחקה מאימא. גם אימא לא הרגישה עדיין בבית. הלילה ירד. אימא הכינה ארוחת ערב פשוטה. כולם היו עייפים והלכו לישון מוקדם. מחר נפרק את הארגזים. פיהק אבא פיהוק רחב. אני מקווה שהבנות יסתדרו בחדרים שלהן, אמרה אימא. לענת אין מה לדאוג. אבל ירדן נהנחה. זה סיפור אחר. אל תדאגי, אמר אבא, ילדים קטנים מתרגלים מהר. הם קיבלו את האור. אחרי זמן קצר שמעו קול של בכי. זאת ירדן. אמא ירדה מהמיטה והלכה לחדר של ירדן. ירדן ישבה על המיטה, היא בכלל לא שכבה לישון, רק ישבה בפיג'מה וחיבקה את הדובי. למה את לא נכנסת למיטה? שאלה אמא. כי זה לא הפינה שלי, אמרה ירדן. אבל שמנו את המיטה שלך בדיוק בפינה, והמיטה צמודה ממש לקיר, בדיוק כמו בבית הישן. בואי, אעזור לך להיכנס. לא, אני לא רוצה, התחמקה ירדן מהידיים של אמא. זה לא הפינה שלי, והגמד של הפינה הוא גמד אחר. גמד? שאלה אמא. כן, הגמד של הפינה שלי נשאר שם, בבית. הוא לא עבר איתי, ואני לא רוצה לישון פה עם גמד אחר. מה עושה הגמד של הפינה שלך? שאלה אמא. או, זרחו עיניה של ירדן. הוא מספר לי את הסיפורים שאני אוהבת, ושר לי את השירים שאני אוהבת,
ולוקח אותי אל החלומות שאני אוהבת, ורוקד איתי את הריקודים שאני אוהבת, ויש לו בגדים שאני אוהבת. וכאן יש גם עד פינה אחר. אני מבינה, הנהנה אימא. את יודעת, יש לי רעיון. הלילה את יכולה ללמד את הגמד של הפינה הזאת, את השירים שאת מכירה, ואת הסיפורים שאת אוהבת. בקשי ממנו שיקח אותך אל החלומות שאת אוהבת, ולמדי אותו את הריקודים שאת מכירה. מחר, אם תרצי, נחזור לבית הישן, ונזמין את הגמד שלך שם לעבור לכאן, והגמד שכאן יעבור לשם, כי עכשיו גרה שם ילדה בגילך, ובוודאי גם היא צריכה גמד פינה. טוב, הסכימה ירדן. אמא עזרה לה להיכנס למיטה, כיסתה אותה בשמיכה ונשקע אותה. ירדן לא התהפכה על הבטן ולא הצמידה את הראש לפינה כפי שהיא בדרך כלל עושה, אבל בכל זאת נרדמה מהר. בבוקר ניגשה אמא לחדר של ירדן. ירדן הייתה שקועה בשינה. טוסיק למעלה, הראש וכל הגוף צמודים לפינה, ועל הפנים חיוך רחב כזה. קומי מתוקה, נגעה באמא, ארוחת הבוקר מוכנה, ויש המון עבודה. ירדן התעוררה, הסתובבה לעבר אמא, ורצתה לחבק אותה חיבוק גדול. אני רואה שישנת היטב, חיבקה אותה אמא. ומה עם הגמד של הפינה החדשה? עשיתם הכרה? כן, התפנקה ירדן, קוראים לו טיקו, ויש לו כובע כחול עם פומפון. בגדים מבריקים בצבע צהוב עם פסים של כסף, ויש לו נעליים עם פעמונים. אני בטוחה שלימדת אותו סיפורים ושירים, חיכה אמא. כן, הוא למד מהר וסיפר לי סיפורים יפים נוספים, וגם שיר כזה. טיקו טיק גמד אליז, גמד של פינה בין שני קירות. ולא צריך ללכת לבית לקחת את הגמד ששם, שאלה אמא. לא, קרא ירדן, טיקו הוא גמד חמוד. אני רוצה שישאר. בסדר, בואי ועזור לך להתלבש. יש לנו המון עבודה בבית. אמא ואבא, ענת וירדן, התחילו לפרק את הארגזים, ובפינת הקיר, בדיוק במפגש של שני הקירות, קצת מעל המיטה, אפשר היה לראות באופן מטושטש את דמותו של טיקו, גמד הפינה החדש של ירדן. מחייך חיוך עליז ושמח. וזה סוף הסיפור למאיה מסבתא. לילה טוב, להתראות, ביי. היי מאיה, אני אקריא לך את הסיפור פינק. Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, B-I-N-G-O, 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 and Bingo was his name. Oh, Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, meow, I-N-G-O, meow, I-N-G-O, meow, I-N-G-O, and Bingo was his name. Oh, Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, meow, ribbit, N-G-O, meow, ribbit, N-G-O, meow, ribbit, N-G-O, and Bingo was his name. Oh, Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, meow, ribbit, quack, G-O, meow, ribbit, quack, G-O, meow, ribbit, quack, G-O, and Bingo was his name. Oh, Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, meow, ribbit, quack, oink, oh, meow, ribbit, quack, oink, oh, meow, ribbit, quack, oink, oh, and Bingo was his name. Oh, Farmer Barney had a dog, and Bingo was his name. Oh, meow, ribbit, quack, oink, woof, meow, ribbit, quack, oink, off, woof, meow, ribbit, quack, oink, off, and Bingo was his name, oh, and Bingo was his name, ho. Bye. Look what I can do.
I can cut out pictures. I can carry my plate to the kitchen sink. Look what I can do. I can hang up my towel. I can build with blocks. I can clean up my spill. I can climb to the top. Look what Cookie Monster can do. He can measure the flour. He can mix the dough. I can paint a picture. I can push the number 4 button. I can fold my clothes. I can feed my pet. We can rake the leaves. Just look what we can do. זהו, נגמר הסיפור. ביי ביי, מאיה. היי, מיושקה. אבא יספר לך ספר שאת מאוד אוהבת, מהגן. ספר על התינוקות. זהו תינוק. לתינוקות, חיוכים שמחים. אבא אוהב את התינוק שלו. גם אמא אוהבת את התינוק שלה. לתינוקות יש ידיים קטנטנות. לפעמים תינוקות בוכים. תינוקות מתלכלכים כשהם אוכלים. תינוקות אוהבים לישון. ישנם כל מיני תינוקות. תינוקות אוהבים שמחבקים אותם. ביי מתוקה שלי, אני אוהב אותך. אקשן. היי מיושקי, מה תספר לך? גוד נייטמון. In the great green room, there was a telephone, a red balloon, and a picture of the cow jumping over the moon. And there are 3 little bears sitting on chairs. And 2 little kittens and a pair of mittens and a little toy house and a young mouse. And a comb and a brush and a bowl full of mush. And a quiet old lady who was whispering, hush. Good night, room. Good night, moon. Good night, cow jumping over the moon. Good night, light and the red balloon. Good night, bears and good night, chairs. Good night, kittens, and good night, mittens. Good night, clocks, and good night, socks. Good night, little house, and good night, mouse. Good night, comb, and good night, brush. Good night, nobody. Good night, mush. And good night to the old lady whispering, hush. Good night, stars. Good night, air. Good night, noises everywhere. Good night, Mayele. Bye.